Rap for life. רונלדו אדריאנו זה רוברטו רונלדיניו, קפו קקה רוברטו קרלוס אמרסון רוביניו, למפרד בקאם פרדיננד ווין רוני מייקל אוון, ון ניסטלרוי ון פרסי ון דר וארט ואריאן רובן, קרווליו מניש פאולטה ריקרדו קושטיניה פיגו דקו, זלאטן איברהימוביץ' פיליפ קוקו שבצ'נקו, קסיה סרחיו רמוס צ'אבי ולואיס גרסיה, ראול פרננדו טורס פבלו סנה דוד ויה, ג'רארד ג'ו קול ואירון לנון פיטר קראק שון טרי, סביולה טבס מסי קרספו ואבונדנסרי, ג'ילארדינו קנברו, פירלו ופרוטה, ופון גטוסו דל פיירו טוטי וזמברוטה. איזה מונדיאל קיבלנו, איזה מונדיאל, איך אנחנו לא שם, כמה חבל, איזה מונדיאל יאללה, איזה מונדיאל, איך גם אנחנו לא שם, וואלה כמה חבל. בלק שניידר שוויינשטייגר קלוסה ובורובסקי, נדווד קולר פטר צ'כרוסיסקי ופובורסקי, וילה פוארטה אספינוזה, מנדס ודלגדו, קאווה גוצ'י סנטוס טקהרה, אינמוטו, בורגטי פרנקו ומורלס מרקס רומר בראבו, טודור סימיץ' ניקו קובץ' קלסניץ' דדו פרשו, לארסון נומבר קייסי קלר גלס וסילבסטרה, ון ברונקוס לוקה טוני, וואן צ'ופה קולו טורה, סנטה קרוז מדה ויקיה, השם יאן פויול, דרבל סיפרדם ג'אבר קלאודיו ריינה וסניול, יורק מקסי רודריגס ברוש סימוניש דרוגבה, אלברט קלסטרום שקה היסלו בדו מלודה. איזה מונדיאל קיבלנו, איזה מונדיאל, איך אנחנו לא שם, כמה חבל, איזה מונדיאל יאללה, איזה מונדיאל, איך גם אנחנו לא שם, וואלה חבל. קיואל ברשיאנו ורונלדו קריסטיאנו ואז'אלה קמביאסו אקווה וריקרדו טרזגה ומקללה היינצלם וחואן ריקלמה גם נונו ולנטה אלבלדה וברנטה אשלי קול וגרי נבל פרידריך למן פרינקס ונויביל סרנה שהחמיץ את הפנדל וג'ון פן סטיל עם הדגל פיירה וגם אנריך וואן צורין היהודי זידן ברטס ורובינסון תודה לכם תודה. ורק לפני שמסיימים נישא תפילה לאלוהים אולי בעוד 4 שנים נהיה שם גם אנחנו עם בניון ואלברמן ובן חיים ואלביטמן גם קטן ורמות ואולי איימן חלילה נהיה שם בדרום אפריקה נהיה אולי אינשאללה איזה מונדיאל יהיה שם איזה מונדיאל ואם אנחנו נהיה שם חבל על הזמן איזה מונדיאל יאללה איזה מונדיאל אם גם אנחנו נהיה שם איזה מונדיאל קיבלנו איזה מונדיאל איך אנחנו לא שם כמה חבל איזה מונדיאל